הנה אני פתח. יאללה, תאכלי דולסי. הנה, בטי, כמה לקחת? יש עוד 3. הסבקו, כמה קופסאות קנית? 1 או 2? 1 קופסה לקחת? אז 5 צריך להיות לנו. כן, 5. אז בסדר, את אומרת 6. תראו בטי, כמה לקח? 6. הנה עוד 3 שם. איפה של דניאל? שם, אצלנו. קסטינה! יאללה, נו, בואו. הנה, אלמה, מה אתם עושים? הולכים? כן. יאללה. שלום! איפה הדובדבנים שלך? דה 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 דה. הנה, הבאתי לך שקית. Hine, toda. Kanino aray? Tinapon? Pinalitan nga nila ng puti. לא צריך, זה אדום לא טוב. למה לקחת אדום? לא, sigang kain. זה כן, אבל זה השחור לא טעים. כן, it's ano kakako mo po, anak no lang. אבל למה לא צהוב? Wala na, ubos na ang ganyang kulay. Hindi ganito. Makini, tingnan mo, sila na sa ilalim. שחור לא טוב. אז אני אחליף את זה, אפילו את זה כמובן. כן, זה יותר טעים. יו, מה, לזרוק? חבל, תמכרי זה. לא, לבן. נו, תאכלי, הנה. Yan, mabuti pa yung ginawa mo ate, yan. Bahala na kung maasin. הנה עוד פעם דולסי כותבת, ועלמה. איזה כיף לנו. איזה כיף לנו. איזה כיף לכתוב דובדובני. דובדוב. תראי זה גדול. תראי מה זה. masarap! Masarap nga. זה טעים! Masarap pa sa balulit. Sa pulang-pula, di ba? Masarap pa sa pulang-pula ba yung purple? Balulit na ba? Balulit ay muwal. Ay, ang ganda niyan! Alam mo. Umakyat nga ako sa puno, pinagalitan ako. Ay, Diyos ko. Uy, Bea! Ay, Bea! You missed 1/2 of your life! Ay, yo. Tara na. Puno na. נו, יאללה, תאכל. מה? תאכל. Ano tukli? Ani par betin siniluto. Baka hindi na niyo makaya yung baon. Makasasakit ang tiyan naman na. דולסי, תראי פה, הנה אשכול גדול. Momo,